בסייעת דשמיה לקראת חג הסוכויס תופשין פי דלד, דברים קצרים. כידוע יש שייכות בין חגי תשרי זה לזה, כמו שחזל כבר עומדים על זה. חזל אומרים מבית אחד שאם נתחייבנו חז ושולם גולוס, אז קודש ברוך הוא נתן לנו לצאת לסוכה, שבזה אנחנו נצא ידי חובת גולוס. אבל גם נאמרו דברים נוספים בהבנת הדברים, מה השלמת העבודה פה לימים נוראים. יש אומרים שזה הכל תהליך של אחרי חטא העגל, צריכים יום הדין, כדי שאנחנו, הרי כנסת ישראל נמשלה לראיה כלפי קודשו בריחו, קודשו בריחו שכינתי, קודש ברוך הוא הדויד וכנסת ישראל הראיה, אז היה חטא, ולכן צריך יום הדין כדי להחזיר, ואז יש כפורס, יום הכיפורים, וריצוי, ואז בחזרה סוכה, זה כבר חופה, ושמחה סטיירה, זה כבר ייחוד, ממש חדר ייחוד. הריצוי, הריצוי, אבל גם בפשוטם של דבורים, הרי בסוכס אנחנו מראים את גודל אהבתנו להשם. ניסוך המים, מים זה מידת האהבה כידוע, זה זמן ששופכים את האהב אל הקודש ברוך. לוקחים את האוסיף, בחרו בארבע מינים האלה, יש אומרים כי ארבע מינים האלה אין להם שר ומזל, וגם כלל ישראל אין להם שר ומזל. אנחנו באים לבטות שאנחנו מכירים שכל הנוגה איתנו, כל מה שקורה איתנו, זה השגוח הזה, זה הקודש ברוך הוא, השגוח הפרוטיס של הקודש ברוך הוא. ואנחנו מודים לקודש ברוך הוא על כל השפע, על כל השפע הגשמי והרוחני, בשמחה ובטוב ליבוב, מודים לקודש ברוך הוא, מנענעים למי ששומיים ואורץ שלוי, למי שארבע רוחס שלוי, וגם לצלות לא למרואים, לצור רוחס רויס, זה קשור אחד בשני, כשמודים לקודש ברוך הוא על כל הכיוונים, ומכירים שומיים ואורץ וארבע רוחס, ומודים, אז בזה עוצרים תללים רעים, רוחות רעות. הריצוי, הריצוי. רבי יהיני אומר בעיקר התפילה, שייתכן שיהיה אבו נסלח, ונבדה מן האיסורים עם כל גזיר, אבל אין לה שם חייפץ בוי, ומין חולו ירצה מיודו, וטווס הצדיק מן הצלוח, וסלפיק רצון מהשם, שיחפוץ בהם. רצוינו החיים הקיימים והמיתים, ואיר הגודל הכל לכל הנימוס, כמו שנה מחיים ברצוינו. אז רואים בכמה מקומות, שכדי לקבל רוצן מהקודש ברוך הוא, זה כשאתה מנקה את הרוצן שלך. אתה מגיע למצב שאתה רוצה רק את הטוב, אתה מכיר כבר, אתה מואס בכל הדברים שמרחיקים מהקודש ברוך הוא, ואתה רוצה, רצי באשר ירצה יו יצריך. אתה, לא רק מבחינת מה שהשם רוצה בשבילך, בהנוגה שהוא מתנהג איתך, אז תהיה מרוצה, אלא תרצה מה שהשם רוצה, מה שהשם לא אוהב, גם אתה לא אוהב. כשאדם מנקה את הרוצן שלו, אשרי יודום לא יחשב השם לא יובם ואין ברוך הוא ירמיו. האהבה, השמחה שיש בחג הסוכויס, זה שמחה בהשם, שמחה בהשם, בהתחלה דרך האמצויים, דרך השפע, אבל אחרי זה גם גילו ונשמחו בוך בשמחה סתירה. בוך, בקודש ברוך הוא, בתירה שלו, שזה שובריך ורייס אחד, השמחה הזאת גורמת ריצוי, משלימה את הריצוי, משלימה את אבוי לסיום עם נורים שמבטאת של לא רק מתוך המוירו ומתוך היום הדין, אז באנו והמלכנו את הקודש ברוך הוא, ועשינו תשובה, והתפללנו בקושס ותפילס. לא, אנחנו ברוצן, באהבה, באהבה, בהליל, בשיר. יש רש"י מעניין שלגבי הימים שבין יום כיפור לסוכס, שבגויים כתוב בביור הגוש, יש מקצס מחילס אבוינס עדיין, לכן נקרא ראשון חשבון אבוינס. זאת אומרת, למה? בגלל שזה ימים שישראל מחווה ומצווס. זה מתאים למה שרשי אומר לגבי תקיע שויפו, של המתוקים מאומות מיושוב, לארבע וסוטוין, שהוא רואה שישראל מחווה ומצווס, מסתת מנדנדו יסוב. החיבוב גורם לעשות להתפלבל. למה? בגלל שכל העוקץ יוצא, כי כל הטיינה שלו זה שהכלל ישראל מפרישים לבובו מהקודש ברוך הוא. אבל אם יש חיבוב, סימן שהלב שלהם עם הקודש ברוך הוא, אז כל המכשולים זה משהו חיצוני, ערעי, לא משהו בעצם. לכן הספורנו אומר שהעיגל והמחוילויס, משמו ישר רבינו ראה, אז הוא שבר את הלוחס. מחוילויס, פריילך. השמחה מבטאת את החיבור, אז לכן החיבוב מצווה שיש בימים האלה, אז ראשון חשבון אבינו זה רסוק, בגלל שהחיבוב, החיבוב שיש בעיסק המצווס, גורם שהסוטן לא יכול, אין ממושוס בתיינס שלו.
וכל המהות של חג הסוכיס גם, זה מהות של, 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 של שמחתם לפני השם אלוקיכם, שבע סיומים. השמחה הזאת, כתוב ברמב״ם בסוף הלכות לולב, זה אבוידו גדולו. זה מה הביא לרי, שהרי הקודש אמר על עצמו שזכה לכל מה שהוא זכה בסמוך, זכות השמחה במצווס. אני חושב שהכבוד עשה רמב״ם באבוידו גדולו, כשיש אנשים שחושבים, אבויד עשה עירה צריך להשקיע, אבויד עשה עירה והכנועה, אבל שמחה זה דבר שיותר בקלות. רמב״ם, תדע לך, זה אבוידו גדולו, כשהשמחה תהיה כדי בוי, באמת שמחה בקודש ברוך הוא, שמחה בבבא, שפע אלוהיקי מצד שזה שפע אלוהיקי, כמו שאמרנו בביקורים, שמחתו בכל הטוב, אם אתה יודע לייחס את הכל הקודש ברוך הוא, ואתה שמח מצד שהקודש ברוך הוא זה שנותן לך, אז ושמחתו בכל הטוב, יש לך עם מה לשמוח, כי השמחה שלך לא מרחיקה, היא מקרבת. חג הסוכו יסטס לך באוספכו, הסברנו פעם, תיקח את הענני כובד, תיקח את השפע, את האוסיף, תיכנס על זה, זה לענני כובד, תסתכל על זה עם עיניים של ענני כובד, שהקודש ברוך הוא מחבק אותך, ויאן המלך הדורוב, נוגילו ונספחו בוך, שתיים כי חוסם, שליש זה אפילו טפח, זה סוכה. בצילו חימדתי ויושבתי, כי צפני לי בסוכוי. לשמוח, לשמוח בהשם, לשמוח בתוירוסוי, במצווי סוב. להבין שזה זה חיינו, זה החיוס, זה החיוס היחידיס בתאיבל. מוי צימות סוחיים, הרשויים בחייהם קרוי מייסים. חיוס וטוב נמצא רק כאן. ולהודות לקודש ברוך הוא, ריבוי של שבח וידוי וריבוי שפיך שעה ולהשם. זה, זה, זה מרצה את הבן אדם, זה. כבר יודעת, אומר המסיע השם, שאני ארצה יויסר בעבוד עשה השם, הוא חיפץ הלב, הוא צ'וק עשה נשומה. על די זה מתרצים להשם רבו יסף, זה השלום אל היום עם אנו הירואים, שזה היה עבודו של עירה, אז עושים את העבודו של, של, של ההווה, וככה מתרצים לקודש ברוך הוא וזוכים, אחרי זה ללה. שכול האום ישראל בחוץ, ובשמחת תירה, עשו לסעוד אוקטנו ואין הם ממך. ככה יוצאים לכל השונו החדוש. הקדוש ברוך הוא יעזרנו לעשות את האבוידו הזאת, כדי בואי, כי הרמב״ם אומר גם על זה, שמי שלא עושה זה, זה חמור מאוד, זה גם חשיבס גדולה, השמחה, אבל מצד שני, תחסה שלו יבד את התורה, מחמירה מאוד, והאב לשמחה לכל השנה, זה חג הסוכס. בסוכס כתוב בתורה הכי הרבה פעמים שמחה, שלוש פעמים. אפרי לכם יונטף.